וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש או אישה כי יפלי לנדור נדר נזיר, להזיר לאדוני, מיין ושחר יזיר, חומץ יין וחומץ שחר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה, וענבים לחים ויבשים לא יאכל, כל ימי נזרו, מכל אשר יעשה מגפן היין, מחרצנים ועד זג לא יאכל. כל ימי נדר נזרו, תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים אשר יזיר לאדוני, קדוש יהיה, גדל פרע שיער ראשו. כל ימי הזירו לאדוני, על נפש מת לא יבוא, לאבי ולאמו, לאחיו ולאחותו, לא יתמה להם במותם, כי נזר אלוהיו על ראשו. כל ימי נזרו קדוש הוא לאדוני, וכי ימות מת עליו בפתע פתאום, ותימא ראש נזרו, וגילח ראשו ביום תהורתו, ביום השביעי יגלחנו, וביום השמיני יביא שתי תורים, או שני בני יונה, אל הכהן אל פתח אוהל מועד, ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש, וקידש את ראשו ביום ההוא. והזיר לאדוני את ימי נזרו, והביא כבש בין שנתו לאשם, והימים הראשונים ייפלו, כי תמה נזרו. וזאת תורת הנזיר ביום מלות ימי נזרו, יביא אותו אל פתח אוהל מועד. והקריב את קורבנו לאדוני כבש בין שנתו תמיד אחד לעולה, וחפשה אחת בת שנתה תמימה לחטאת, ואיל אחד תמים לשלמים. וסל מצות, סולת חלות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, ומנחתם ונזקיהם. והקריב הכהן לפני אדוני, ועשה את חטאתו ואת עולתו, ואת האיל יעשה זבח שלמים לאדוני, על סל המצות, ועשה הכהן את מנחתו ואת נזקו. וגילח הנזיר פתח אוהל מועד את ראש נזרו, ולקח את שיער ראש נזרו, ונתן על האש אשר תחת זבח השלמים. ולקח הכהן את הזרוע בשלה מן האיל, וחלת מצה אחת מן הסל, ורקיק מצה אחד, ונתן על כפי הנזיר, אחר התגלחו את נזרו. והניף אותם הכהן, תנופה לפני אדוני, קודש הוא לכהן, על חזה התנופה, ועל שוק התרומה, ואחר ישתה הנזיר יין. זאת תורת הנזיר אשר ידור קורבנו לאדוני על נזרו. מלבד אשר תשיג ידו, כפי נדרו אשר ידור, כן יעשה על תורת נזרו. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם.